270, 271, וזוג מספר 270, ושתיים. שוב פעם, לפני שאנחנו נתחיל, אני מבקש מכל הרקדנים להיות מוכנים לטקס הענקת מדליות. נשאר אחרי ריקוד גמר של 16 פלוס D, ואנחנו מתחילים עם ריקוד צ'ה צ'ה צ'ה. של הקטגוריה הזו, ריקוד ג'אי.
שירים כפיים ל-16 פלוס די. אתם סיימתם את לימודי הגמר שלכם, תודה רבה לצוות השופטים.